וואו, נעמי, תודה רבה על השיעור. אני ממש הרגשתי איך טומי מתנוון. לא לדבר עכשיו, אנה, טוב? בואי תהיי ביוגה. סליחה, אני ביוגה. 100% ביוגה. יופי, ובואו נלך לכלב מביט לאחור. קדימה. ורגליים אחורה. שתיים. וניקח את הראש קדימה. ונחזור ל... נעמי, זה היה מדהים, ואני רוצה שתלמדי אותי עוד פעם. בטח, אני בדיוק עמדתי להראות לכם את תנוחת הנשר. כן, רק אליי, תחיל זה אליי. אוקיי. אז בואו נתחיל בתנוחת הנשר. ככה. אנחנו מתחילים לנשום. נעמי, תיישר את הראש. כן. אנחנו כמו נשר עכשיו. לגמרי, אני לא רואה את הדמיון, אבל את המומחית, אז נשר. אנה? כן. הכל בסדר? מדהים. יופי, נהדר. אז עוד 10, טומי, ואז אנחנו נעבור לקוברה. קוברה! אני חושב שאני יודע איך זה יהיה. תגיד אם אני צודק, אוקיי? עם ה... לא, לא, לא לדבר עכשיו, טומי. טוב, תהיה בשקט, תהיה ביוגה, תחזור למזרון שלך ונמשיך, בסדר? ענת, רוצה לעמוד? תודה רבה. בואו ננשום.